שלום לכולם. בסרטון זה ניתן הסבר קצר על תבנית שכוללת פעילויות השלמת החסר ושאלות רב ברירה. התבנית מופיעה בכל הכבישים בכיתה ג', החל מיחידות חנוכה והלאה. התבנית מקדמת מיומנויות רבות ומגוונות, ביניהן מיומנויות של הבנת הנקרא, דקדוק וכמובן הכנה לכתיבה. בואו נפתח את הפעילות אנחנו בחנוכה בעקבות הספר המונחה "מה זוכרים על חנוכה" וניכנס לפעילות אחרי החלק השני של הספר על סביבונים. מה אנחנו זוכרים? כאשר נפתח את הפעילות, נראה שהמסך מחולק לשני חלקים ונתייחס לכל חלק ולחוד. בשורה העליונה שאלה והוראה ואז מיד נפנה את תשומת הלב לחלק הימני של המסך, ובו הטקסט שעליו מתבססת הפעילות. הרמקול הקטן שמופיע למעלה משמיע את הטקסט הכתוב: דן אמר אני זוכר שירה לסביבון. התמונה שמתחתיו מייצגת את הטקסט, ומסייעת לתלמידים להבין את משמעותו. לפעמים הטקסט ארוך, ויש צורך לגלול את הטקסט כדי לקרוא את כולו. הגלגלת מופיעה מצד שמאל לטקסט. חשוב שהתלמידים יהיו מודעים לכך שיש לגלול את הטקסט. בחלק התחתון של המסך ניתן לראות את מספר העמוד הנוכחי של הטקסט. ואפשר לדפדף קדימה ואחורה. בין הדפים, בדיוק כמו שאנחנו מדפדפים בספרים. בצד השמאלי של המסך מופיעות השאלות שעליהן עונים התלמידים. השאלות מופיעות כשאלות מסוג רב ברירה או כשאלות של, מסוג השלמת החסר. בכל עמוד יכולות להופיע כמה שאלות, ובמקרים כאלה תופיע גלגלת משמאל השאלות, שתאפשר את קריאת כל השאלות. נסתכל קודם על שאלת רב ברירה. השאלה וההוראה מופיעות מעל השאלה, ומתחת מופיעים המסיחים. כדי לבחור מסיח, ניתן להקליק על המסיח ומיד הוא נצבע בצבע צהוב. לעיתים ישנו רמקול ליד המסיח, מצד ימין. בתחתית השאלה מופיע, מופיע רמז. חשוב מאוד לעודד את התלמידים לפנות לרמז אם הם לא יודעים לענות על השאלה. במקרה הזה לחיצה על הרמז מאירה מילים מצד ימין בטקסט. ליד כפתור הרמז מופיע כפתור בדיקה. בסיום הבדיקה, שנייה רגע, בסיום בדיקה תקינה נראה שהחץ בתחתית המסך מהבהב, וזה אומר שניתן לעבור לשאלה הבאה. מה הדברים החדשים שלומדים על הסביבונים בחנוכה? ובכן, נסתכל עתה על שאלות מסוג של השלמת החסר. המבנה הכללי של השאלה זהה, זהה למבנה של שאלת רב ברירה. שאלה והוראה בחלק העליון, כפתור רמז וכפתור בדיקה בחלק התחתון. כאשר תלמיד לוחץ על החץ התחתון, יופיעו המילים השונות שמהם התלמיד צריך לבחור את התשובה שלו. כאשר התלמיד מסיים לבחור את כל התשובות, מומלץ, רגע. כאשר התלמיד מסיים לקרוא, מסיים לענות על כל השאלות, מומלץ לקרוא את כל הטקסט ולשמוע אותו לפני שפונים לכפתור הבדיקה. עוד פרט קטן על חלק זה של המסך אם תרצו למקד את תשומת הלב של התלמידים בטקסט הימני או בשאלות מצד שמאל, ניתן להסתיר כל חלק של המסך בהקלקה על הלשונית שמופיעה באמצע המסך. הקלקה בלשונית הימנית מסתירה את החלק הימני ומבליטה את החלק הזמני, ולהפך. התבנית הזאת מורכבת, וחשוב מאוד להקנות לתלמידים הרגלים נכונים לעבודה. לפני שניגשים לתשובה, התלמידים צריכים להתרגל תמיד לקרוא או לשמוע את הטקסט, ובנוסף, לא לשכוח להסתכל על התמונה, כי התמונה תעזור להבנת הטקסט. כשעונים על השאלה, חשוב להיעזר בטקסט הימני, ואם לא יודעים מה לענות, ללחוץ על הרמז. אחרי שמסיימים לענות על השאלה, חשוב מאוד לקרוא את המשפטים המלאים בקול, כדי לשמוע את המשפטים בשלמותם, ורק אז לבדוק את המשפטים במערכת. כמו בכל הפעילויות שלנו, גם בפעילות הזאת יהיו רמות שונות, שיתבטאו ברמזים שונים. במסיחים עם וללא שמע, בטקסט עם וללא שמע, שאלות עם הכוונה למספר תשובות וכו' וכו'. שימו לב שבמקרים רבים התלמידים ברמות שונות יקבלו טקסט שונה להשלמה. ברמה הראשונה התלמידים ישלימו טקסט זהה לטקסט המקורי, כמו בדוגמה הימנית. גם משימה זו מהווה אתגר, שהרי הטקסט להשלמה כבר נראה שונה מאוד מהטקסט בחלק הימני של המסך, השורות שונות, המיקום שונה. ברמות גבוהות יותר, התלמיד ישלים פרפרזה של הטקסט המקורי. זו משימה שדורשת ממנו להבין את כל הטקסט המקורי, כדי להשלים את המשפטים בצורה הנכונה. והנה עוד דוגמה להבדלים. הבדלים ברמז הפעילות הזאת מהווה מקפצה למגוון רחב של פעילויות בכיתה. ניתן לערוך דיון בעקבות הפעילות עם שימוש במשפטים שהשלמנו. ניתן לתת לתלמידים גרסה קשה יותר של השלם את החסר, ללא מסיכים ומילים להשלמה. פעילות נוספת יכולה להיות שחזור בעל פה של חלק מהטקסט. ולבסוף הדרגה הגבוהה ביותר היא שהתלמידים כותבים פסקה, באופן עצמאי ללא הטקסט. פסקה העונה על השאלה שהוצגה בפעילות. נתראות, ואם יש לכם שאלות, אל תהססו לפנות אלינו. תהנו.